מתנגד בחריפות לממשלה, לבנימין נתניהו, שהוא אדם מושחת ועברייני, שמתאים את הדעות שלו לדעות של הבייס, גם מעצב אותו וגם זורם איתו, ולכן אני בן כמעט 50, אז אני זוכר את מה היה פה קודם. אני זוכר שהוא היה פעם ככה, פעם ככה, פרשות פליליות, עד אין ספור, היו כבר בשנות מהכהונה הראשונה שלו בראשות הממשלה. אני חושב שהוא איש חסר מוסר, חסר ערכים, שלא אמור להיות מנהיג של אף מדינה, ודאי לא של ישראל. ואני חושב שההשחתה והערס שהוא עשה על הליכוד למשל, הוא השתלט עליו לחלוטין והעיף את כל האנשים הסבירים משם, יצר מצב שהיום זה מפלגה של מלחכי פנקה, שאומרי הן, שווישים מוחלטים שלו. ובאופן כללי אני חושב שהקואליציה הזאת היא רעה מאוד ומושחתת. וחלקים אחרים שלהם פשוט מחזיקים באמונות דתיות אבסורדיות מבחינתי, של משיחיות, מלחמת גוג ומגוג, תהור הארץ מהגויים, כל מיני דברים כאלה. ולצערי זאת הממשלה שכרגע שולט בישראל ומנהלת אותה בצורה מופקרת. וההפקרה הזאת מתבטאת גם ביחס הכללי לחיי אדם. הנה הוא צעק לי שמאל נאצי, שאני למשל לא הייתי אומר לא. As an American whose coverage has only really extended to both pro-Palestine and Zionist protests within the states, it personally shocked me to realize that there's such dramatic internal division within Israel, to the point that ceasefire protesters were being called Nazis by passing motorists. I mean, most of these protesters, while critical of Netanyahu, are still quite nationalistic and didn't mention the plight of the Palestinians a single time. So